אז אנחנו דיברנו שבוע שעבר, אני צריכים להמשיך עוד פעם אחת קצת לדבר על החסידות, אבל על החסידות בהמשך שלה, בגלגול שלה. דיברנו שבוע שעבר על איך זה התפשט כל כך מהר, עכשיו בזמן הבעל שם טוב. עכשיו צריך לדבר קצת על מה קרה אחרי שבעל שם טוב נפטר, כי אחרי שבעל שם טוב נפטר, החסידות עברה מהלך שוני גדול מאוד. הבעל שם טוב עצמו, זה לא היה מהלך רשמי, פורמלי, אין לנו כתבים של הבעל שם טוב. הוא, כמו שדיברנו שבוע שעבר, הוא היה רק נוסע ממקום למקום מדבר עם אנשים ועם נשים. מה זה כל הכתבים שיש? נגיד פה כל ה... של הבעל שם טוב? כן. לא, לא, זה ליקוטים, אחרי זה הוא שמע מפה, הוא שמע משם. אין לנו שום ספר שכתב בעל שם טוב. בכל אופן, הבעל שם טוב, אחרי הבעל שם טוב, תנועת החסידות באיזשהו מקום עברה תהליך של התארגנות כתור תנועה, שבשלב הראשון באמת זה היה תנועה מרוכזת עם מי שעמד בראש, אז זה באמת בחרו במגיד, שהוא היה טיפוס אחר לגמרי, מגיד ממזרת שהוא טיפוס אחר לגמרי עם הבעל שם טוב. היה לו מעט מגע עם השכבות רחבות, עם הציבור ברחב. הוא היה אדם חולני, בעיקר המרגע שלו היה עם התלמידים, עם התלמידים המובחרים שלו. התלמידים שלו התאספו מסביבו חבורה של אנשים מאוד מיוחדים, חלקם למדנים גדולים, ובעיקר מה שעשה המגיד זה שהוא ניסח את תורת הבעל שם טוב, לפחות איך שהוא הבין אותה, וניסח אותה כתור עקרונות, יסודות, כאילו את התיאוריה של עולם החסידות. והדבר השני שעשה המגיד זה שהוא שלח את התלמידים שלו, כל אחד למקום שהוא הגיש משורש נשמתו, משם הוא צריך להיות כדי לקרב חלקים שלמים של עם ישראל לחסידות. אז הוא ידע, נגיד, לשלוח את הרב אלימלך מליז'נסק לגליציה, שזה דרום פולין. הוא ידע לשלוח את הרב אהרון מקרלין לליטא. הוא ידע לשלוח את... קרלין זה ליטא? קרלין זה ליטא, כן. זה החלק המזרחי של ליטא. על גבול ליטא זה בין פולין לגרמניה, אז זה חלק קרוב יותר לפולין. והוא ידע לשלוח את, יודע, את רב אייזיק מקלב, ידע לשלוח אותו יותר נכון את רב משה לוי מססוב לכיוון הונגריה. הוא ידע כאילו לשלוח כל אחד, וגם כל מי שנסע. עכשיו, הגדלות של המגיד היה שהוא, זה מצד אחד זה היה מורגן, הוא ידע לשלוח, הוא עצמו ישב במזרץ'. מזרץ' זה... איפה זה מזרץ'? מזרץ' זה צפונה ומערבה ממג'בוץ'. זה בתוך פולין, על גבול פולין. זאת אומרת, צריך פולין ואוקראינה. אז זה גם היה? אז הכל היה רוסיה. גם פולין וגם אוקראינה, הכל היה מתחת לצאר. זה היה ארצות שונות עם הקשר תרבותי אחר, אבל זה היה, הכל היה מתחת לצאר. אז הגדלות של המגיד ממזרץ' היה שמצד אחד הוא בנה מהלך מרוכז, כולם ידעו שממנו זהו הראש, בתנועה מאורגנת מסודרת. מצד שני הוא הבין וניסח גם מבחינה עקרונית את המהלך. מצד שני הוא גם ידע שאנשים שהוא שלח, אנשים גדולים מאוד, שכל אחד מהם צריך לתת לו עצמאות, צריך לתת לו אוטונומיה. אז היה מצד אחד תנועה מרוכזת עם הרבה ריכוזיות, מצד שני כל מי שנסע היה לו עצמאות לפעול איך שהוא היה פועל, ולכן באמת יצא הרבה גוונים של החסידות. אבל הדבר, והוא גם בזמנו גם הייתה היציאה של תלמידו הגדול ביותר, שהיה נחשב באותה תקופה לגדול תלמידיו, הרב מנחם מנדל מויטבסק, שהוא עלה לארץ מתוך, דיברנו על זה קצת פעם, מתוך הבנה. רבי מנחם מנדל מויטבסק, גדול תלמידי המגיד, אנחנו נשארים בתקופה של המגיד. טבריה. הוא עלה לטבריה, לא, בהתחלה הם באו לצפת, אבל
הקהילה הספרדית בצפת העיפה אותם, התקיפו אותם, לא רצו שהם יהיו שם, את הקהילה הגדולה ספרדית בצפת, האשכנזים לא היו, לא רצו אותם, כי הם לא היה להם כלים לקבל את המהלכים. כן, לא, לא משוגעים, אבל הם היו, טוב, האמת היא שהיה איתו גם איזה, היה איתו גם אחד, גם אחד, הקלסקר, רבי אברהם מקלסק, שהוא היה קטן משוגע באמת, אבל משוגע לעבודת השם. בכל אופן, אחרי זה ירדו לטבריה, אבל מנחם מנדל מביטבסק, המלאך שלו היה שצריך לקחת את העולם של החסידות והמרכז צריך להיות בארץ ישראל. זה תנועה של גאולה, ולכן המלאך, המרכז חייב להיות בארץ ישראל. הוא היה גדול תלמידי המגיד, ולכן באמת הוא חשב שהמלאך ימשיך איתו. אבל הם עלו ב-1777. אבל למעשה זה לא קרה. הסיבה שזה לא קרה זה כשהמגיד נפטר שלוש שנים קודם, 1772, אבל שם טוב נפטר ב-1760. אז כל התקופה של התנועה המרוכזת הזאת בראשותו של המגיד ממזריץ' זה רק היה 12 שנה. ואחרי שהמגיד ממזריץ' נפטר, אז לא יודע אם הייתה החלטה בזה או שזה בפועל זה מה שקרה, ככה זה התגלגל, שלא מינו מחליף. לא היה כאילו איזה ראש תנועה. ובאמת התנועה החסידית, אחרי זה, בזמן המגיד אפשר לדבר על זה כעל תנועה. אבל המגיד מינו? המגיד מינו. מי מינה אותו? סיפורים שלמים, איך כל תלמידי הבעל שם טוב, הם התאספו, התלמידים העיקרים, הם התאספו ביחד, וכל אחד צריך להגיד משהו, מה שהוא לומד מהרבי. התלמידים בחרו אותם ממשיך, לא הבעל שם טוב בחרו אותם שם. מגיד, יש כמה גרסאות מה הוא אמר, אבל דיברנו על זה פעם. דיברנו על זה פעם. שהוא מחליף גוף. כן, שהוא ידע זה גרסה אחת. שהוא ידע שהוא שמע, הוא ראה שבעל שם טוב מחליף את הגוף שלו כל היום שלו. כן, אז זה בחרו אותו. יש גרסות אחרות שהוא אמר, אבל בכל אופן התלמידים בחרו אותו, אבל אחרי זה לא בחרו. זאת אומרת, אם אפשר לדבר על תנועה כתנועה מסודרת, מאורגנת, עם קודקוד, עם מרכז, שהוא שולח שליחים למקומות שונים, אחרי המגיד כבר יש לדבר כך. אחרי המגיד, אם מדברים על התנועה של החסידות, זה רק תנועה במובן הרוחני של המילה, ובאמת הקשרים בין הקבוצות השונות הולכים ומתרופפים. זה זרימה יותר מאשר תנועה. אז לכן גם המהלך של המגיד, מנחם מנדל מביטבסק, כאילו הוא הלך וצעק אחריי, אבל כאילו לא היה מישהו שילך אחריו, וגם באמת זה היה הליכה, נחשב הליכה רחוקה. ובסופו של דבר יצא שהעולם החסידות, וזה אולי מצד אחד זה הכוח שלו, מצד שני זה החולשה שלו, שהוא התפצל באמת להרבה גוונים ותת גוונים, ובכל מקום נהיה מניק. אז בשלב הראשון, תלמידי המגיד ממזריץ' באמת הם היו גדולי העולם. זה מדובר על רב זושה ורבי בלי מלך ורבי לוי יצחק מברדיצ'ב, וממש אנשים שכל אחד מהם הוא סיפור בפני עצמו. אבל לא כל תלמידיהם איפה חבד מתחלקים? חבד גם תלמיד של המגיד ממזריץ', אדמו"ר זקן. כן, זה הנקודה של המגיד. והרב אהרון מקרלין. כן, כל הצד יהיה צד אחר ומיוחד. התלמידים של, באמת פעם רבי נתן אמר שכל תלמידי המגיד היו קודש קודשים. אחרי זה כבר רק אמר תלמידיו קודש קודשים, אחרי זה נקודה נקודה. אבל בכל אופן אחרי זה התפצל והלך והתפצל ולא בכל מקום, אבל העיקרון הזה נשאר. העיקרון הזה שכל צדיק הוא עצמאי, אף אחד לא מנסה לקפות עליו ולתת לו הוראות, זה נשאר עיקרון. ולכן אתה יודע, נהיה כל מיני כאלו. זה דבר אחד. דבר שני, היה אזור שלם שלא באמת זה בעיקר במרכז אוקראינה, שתלמידי המגיד לא הגיעו לשם. זה נשאר תלמידי הבעל שם טוב. זאת אומרת, כמובן שרבנו גם כלול בתוך המהלך הזה, הוא לא יחידי,
יש צ'רנוביל, יש כמה שושלות חסידיות, סקוור, יש כמה, חלקם היום קטנות מאוד. לא פגשתי איזה חסיד צ'רנוביל. צ'רנוביל, כן. שאלתי איזה אם הוא היה שם. אל תגיד לו שאתה ברסלב, הם לא... אמרתי לו, אמרתי לו שיבוא לאומן. הם לא כל כך אוהבים ברסלבס, אבל אלו שבאמת הם היו באוקראינה, מרכז אוקראינה, הם באמת... תלמידי, קיבלו כאילו מסורת ישירה מהבעל שם טוב, לא עבר דרך כל המהלך של הבאגיד, ולכן באמת יש הבדל גדול, בעיקר כמובן אנחנו חשים את זה בעניין של רבנו, כי זה באמת המהלך המרכזי שנשאר, אבל זה אחר, זה שונה מאוד מהחסידות של, של החסידויות אחרות, שהם כולם עברו דרך המאגיד. עכשיו מה שקרה... מה הדעה באוקראינה הרב? חוץ מ... יש כל מיני שושלות קטנות, יש צ'רנוביל, יש סקוור, יש, מה עוד יש באוקראינה, רחמיסטרובסקה, שזה קצת יותר מאוחר מתפתח, יש ברסלב. שינובה זה גם? לא, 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 חלק משינובה זה משהו אחר לגמרי. שינובה זה טלוויזיה ב... זה, לא, לא, זה הפוך, זה צד שני, רומניה-הונגריה כזה. אני לא זוכר, יש עוד כמה קטנים, כמובן נגיד היה שפולה שלא נשאר מזה כלום, עשה משפולה. כן, כן, היה לו מהלך כזה, שפולה, כן, כמה מיני חסידויות קטנות. באמת הכוח של המאגיד... סברן זה חסידות? סברן, היום כבר לא, אבל גם בזמנו זה הייתה חסידות, כן. לא כל הזמן יש, יש, גם הם היו אוקראינים, סברנים. הכוח של המאגיד היה הכוח העיקרי, אבל זה, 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 בעיקר זה תלמידיו, זה לא הוא. הוא היה באמת, וחלק מהעניין שנהיה אחר כך, ההבדל הגדול שהרבי, כבר דיברנו על זה במסגרות אחרות, שהרבי, שהצדיק, הוא, כאילו, הכל מכוון אליו, ואנשים רק בעיקר צריכים להיחז, להתקרב לצדיק, אבל מעבר לזה הם לא יכולים לעשות הרבה בעצמם. זה היה, המאגיד לא דיבר ככה, אבל זה היה השלבים הראשונים של זה, בגלל שבאמת הוא לא היה לו מגע קבוע והמשך עם, עם, עם הציבור הרחב. היה מסוגר כזה. בכל אופן... כמה המאגיד גדילה עם הבעל שם טוב? פעמיים. כן, זה לא נעד. פעמיים. פעם אחת לכמה חודשים, פעם אחת לכמה ימים, רק פעמיים. אבל אתה יודע, זה אצל הצדיקים, זמן, זה לא, זה מעל הזמן, מעל המקום. זה שלושה ימים שהמאגיד נמצא אצל הבעל שם טוב, זה כמו 30 שנה במישהו אחר. זה בדי, הוא היה שיעוד מאוד מיוחד לגדול. זה הצדיק אחר שהיה איתו הרי יותר. עם הבעל שם טוב? כן. כל האנשים שהיו המועמדים האחרים, בוא נאמר, התלמידיו המופגים, מי זה תלמידיו המופגים? זה התולדות יעקב יוסף, זה רב מיכל מזלוצ'ב, זה רב נחמן מהורדנקו, שזה הסבא של רבנו מהצד השני. יש... אבא של שמחה? כן, אבא של שמחה. יש את, יש את רב נחמן מקוסוב, יש... שמה, נו, מי עוד שמה? זוכר שברגע שיש שם. רק שנייה, רק שנייה. אז הם בילו הרבה זמן, הם כל הזמן היו שנים עם הבעל שם טוב. אבל בסוף נתנו אצל המאגיד. זה כאילו, כשהם בעצמם הסכימו שהמאגיד, כאילו... ובאמת, המאגיד נתן לזה, נתן לזה כיוון, צורה, דפוס. ובאמת, הגדלות של המאגיד, בעיקר זה שהיה לו בחינה כזאת של רוח הקודש, ידע לשלוח את ההוא לשמה. והחסידות התפשטה אם בזמן הבעל שם טוב, הבעל שם טוב לא חי באוקראינה, ובזמן הבעל שם טוב אמרנו שזה התפשט מאוד, אבל גם התפשט מאוד היה מזרח פולין, היה אוקראינה, אבל המאגיד הוא זה ששלח שליחים רחוקים מאוד לכל קצוות מזרח אירופה, אפילו קצת מעבר למזרח אירופה, זאת אומרת עד גבול גרמניה. אז בדרום זה הונגריה, זה רומניה, בצפון זה רוסיה הלבנה, זה ליטא, זה כל פולין, זה שטח עצום, עצום, שטח של אלפי אלפי קילומטר. והתלמידי המאגיד הגיעו עד למקומות הרחוקים ביותר. הם היו נוסעים למקומות האלו וקובעים שתוקעים שם איזה יתד, וכובשים אזור שלם בשביל החסידות. יש לי שתי שאלות. א', לגרמניה, מערב, בכלל, מערב אירופה לא הגיעו חסידויות. לגרמניה לא הגיעו, עד הגבול. צרפת, גם... לא, זה היה כבר רחוק מדי, זה באמת, לא, הקהילות שם הם היו מקום אחר לגמרי. היה אפשר, הם יוכלו להגיע, זה קצת פלא, אני באמת, יוכלו להגיע לגרמניה, ויכלו להגיע גם לאוסטריה,
מרכז אירופה, והיה אפילו איזה צעד לכיוון, אז זה נעצר. מה זאת אומרת צעד לכיוון? אחד מהתלמידים הגדולים של המגיד, זה השני אחים, אחד רב שמלקי מניקולסבורג, והשני רב פינחס, האח שלו. עכשיו רב פינחס, שהוא בעל ספר ההפלאה, שזה ספר חשוב, ספר האחרונים חשוב על הגמרא, הלמדן גדול מאוד, הוא היה חסיד של המגיד. הוא היה רב בפרנקפורט. פרנקפורט זה גרמניה. ורב שמלקי, זה אח שלו, גם היה מגדולי תלמידי המגיד, הוא היה רב בניקולסבורג. ניקולסבורג זה גם כן מורביה, זה צ'כיה גרמניה כזה על הגבול. כן, דרום גרמניה כזה, דרום מזרח גרמניה, באזור של צ'כיה של היום. זה כבר מעבר למזרח אירופה, זה כבר מרכז אירופה, זה לא מערב אירופה, זה מרכז אירופה. אבל זה לא הצליח שם. זאת אומרת, רב פינחס, הוא זה תלמיד של המגיד, כמו רב לוי יצחק מברדיצ'ב, אבל הוא לא הצליח שם. זאת אומרת, שם לא קמה חסידות. ובגרמניה, וגם באזור של בוהמיה, ניקולסבורג, זה צ'כיה, לא קמה, החסידות לא הגיעה לשם. אז זה כאילו עד פה, שם כבר השכלה, יכול להיות, אלא הקדוש ברוך הוא מגלגל הכל באיתו ובזמנו, אבל יכול להיות ש50 שנה קודם זה יכול לעבוד, אבל כבר בסוף המאה ה-18, שתלמידי המגיד זה 1770, 1780, 1790, בשנים האלו זה כבר היה מאוחר מדי. כי ההשכלה, שדיברנו על זה, זה מנדלסון, זה התפשט מהר בגרמניה, כמו שהחסידות התפשטה במקומות אחרים. עכשיו, ברגע שהכל עלו גרמניה ב-1700, זה מקום כמו כל המקומות מזרח אירופה. יש יהודים, שומרי תורה, שומרי שבת, אבל לא עם הרבה למדנות, חוץ מהמרכזים. התיאור שתיארתי לכם לפני שבועיים על היהדות מזרח אירופה, פולין, אפילו אוקראינה, זה לא שונה כל כך מהותי בגרמניה. אבל תוך שתי דורות זה השתנה לגמרי הגיע בגרמניה. עכשיו חלק מזה זה כי הפעולה של מנדלסון ותלמידיו, אבל חלק מזה זה גם גרמניה השתנתה. גרמניה זה לא אוקראינה, הייתה מקום יותר מודרני, יותר מפותח מבחינה כלכלית. ולכן גם החברה הגרמנית השתנתה והתפתחה, אבל גם החברה היהודית, אז עד שמגיעים לשם תלמידי המגיד, זה שתי דורות אחרי מנדלסון, או שתי דורות אחרי שההשכלה, זה כבר כולם משכילים. אז כבר אין עם מי לדבר כל כך. אז דיברתי זה, כמה פעמים דיברתי לכם שבעל שם טוב הבין את זה, והוא עוד ניסה להחז בזה קודם, אבל לא הלך. הכל כמו שמיים כזה. אם יש חסידות שהשתלשלה ולא ישירות מדור לדור, מבעל שם טוב. או תראה. היום קם איזה מישהו בנה חצר והוא לא, חוץ מרבנו. לא, הוא לא גם פינקה פתאום. הוא קיבל, אבל לא דרך המגיד. אם יש חסידויות אחרות שלא דרך המגיד, כן. בסוף כולם, חוץ מכמה חסידויות קטנות, הם שקיבלו ישר מהבעל שם טוב, או מתלמידים אחרים של הבעל שם טוב, לא המגיד, או באוקראינה, לא. למשל, יש חסידויות, תשאול קצת משהו אחר. האם כל החסידויות היום, המקים השושלת היה תלמיד של המגיד? התשובה היא לא. למשל, אם תיקח חסידות גור, אחת החסידויות הגדולות היום, מי הקים את חסידות גור? חידושי ערים, הסבא של השפת אמת. הוא תלמיד של הרבי מקוצק. הרבי מקוצק הוא תלמיד של היהודי הקדוש. היהודי הקדוש הוא תלמיד של החוזה. החוזה הוא תלמיד של הרבי אלימלך. הרבי אלימלך הוא תלמיד של המגיד. אז למרות שחסידות גור, זו אחת החסידויות הגדולות היום, זה לא היה, המקים גור, זה 100 שנה אחרי שבעל שם טוב נפטר, הוא לא קשור למגיד, אבל כן קשור, כי זה דרך תלמיד של תלמיד של תלמיד. אפילו שבאמצע לפעמים יש שינויים, יש שברים. יש למשל חסידות האחרונה שקמה, אפשר לומר. מי החסידויות הכי ותיקות? רק שנייה, תכף נחזור לזה שנייה, אבל החסידות האחרונה שקמה, הכי חדשה זה תולדות אהרון, שקמה בשנות ה-30. לא היה חסידות עד שבא רב אהרון. לא, חסידות תולדות אהרון, רב אהרלך.
רוט. לא היה רבי, לא היה שום דבר, הוא בא לארץ ישראל, הוא עובד השם, אני רוצה להקים חסידות. זה בשנות ה-30 קרה. אבל הוא לא קיבל מאף אחד חסידות? הוא קיבל מזה, הוא היה בהונגרי, אז הוא קיבל קצת מהקאליב, קצת מהסאטמרס, קצת מזה, קצת מזה. אז הוא קיבל. אז אנשים שהוא קיבל מהם, אז באיזשהו מקום הם גם קשורים. אבל הוא עצמו בא אדם חדש. עכשיו, החסידויות הוותיקות היום, זאת אומרת שמקים החסידות, או היה עוד תלמיד של המגיד, אין כל כך הרבה. יש את קרלין, יש את חבד, ששני המקימי החסידויות האלו. מה? שניהם בליטה. שניהם בליטה, שהם חסידים של המגיד. אין היום חסידות ליז'נסק, למשל, מגדולי תלמידי המגיד, הרבי אלימלך מליז'נסק. אין חסידות ליז'נסק. אבל מליז'נסק, מהרבי אלימלך מליז'נסק, יש עשרות חסידויות, שזה כבר תלמידיו, או אפילו תלמידי תלמידיו הקימו חסידויות. אם אתה למשל לוקח את... צאנז מאיפה? מי? צאנז. אז צאנז באיזשהו מקום זה גם כן, זה גם כן צאצאה של החוזה. למרות שרב חיים מצאנז הוא לא בזמן החוזה. הוא בזמן החוזה, היה צעיר בזמן החוזה. אחרי שהחוזה נפטר, לא זוכר, הוא הלך מקום אחר, אולי רופשיץ. תלמידי של רב נפתלי מרופשיץ. ואז הוא הקים חסידות צאנז. אז אתה מבין, זה כבר השתלשלות של השתלשלות. היום אתה לוקח למשל, אני יודע, עוד חסידויות גדולות, תיקח למשל בלז. אז הרבי הראשון מבלז, הוא גם כן, הוא היה תלמיד של... מישהו שהיה אצל רב של שלום, רבי שלום מבלז, מקים השושלת, הוא תלמיד של רבי טלין מרופשיץ, שהוא תלמיד של החוזה. זאת אומרת, שוב, זה שהוא תלמיד של רבי אלימלך מליז'נסק, שהוא תלמיד של המגיד. זה התחילו כמה דורות אחר כך. אני חושב קרלין וחבד מצד של תלמידי המגיד, זה החסידויות היחידות שאפשר לומר שמקים השושלת. מי זה קרלין? קרלין. רבי אהרון מקרלין. וכמובן של ברסלב, שזה רבנו, שזה מהחסידות האוקראינית שלא עבר דרך המגיד מבחינת הקבלה. יש גם הרבה מגדולי תלמידי המגיד, הם היו עצמאים במובן הזה שהחסידות לא המשיכה אחריהם. עכשיו לך, הייתה חסידות ברדיצ'יף. זמן שרבי יצחק ברדיצ'יף היה לו חסיד, היה כמו חסידות כמו כל החסידיות. אבל אחרי שהוא נפטר, נגמר. דרך אגב, מה שכולם אמרתי לכם, מה שכולם אחזו שיקרה לברסלב. ככה כל התלמידים חוץ מרבי נתן. הבינו גם הרבנו זה ככה, צדיק גדול מאוד. הרבנו אמר בלב יצחק ברדיצ'יף שהוא פאר הדור. עכשיו, בלב יצחק היה לו חסידים, היה לו אלפי חסידים, זה היה חסידות גדולה מאוד. הוא נפטר, נפטר, נגמר. אלא התפזרו למקומות אחר. כן, אבל אם היה מעמיד אולי... זה לא היה שייך, כי הוא היה דמות כל כך גדולה, דמות פחות גדולה, אז אתה יכול להגיד, טוב, הבן ימשיך, התלמיד ימשיך, אבל דמות שהיא ייחודית וכל כך גדולה, אז מי יכול לבוא מקום רב לב יצחק ברדיצ'יף? והם הבינו את זה, זה היה דמות מיוחדת. מי יכול להחליף את מקומו? אף אחד. אז הוא אומר, בסדר, היה, ממשיכים הלאה. עכשיו, אני צריך לדעת שבדור הראשון, אם אנחנו דור ראשון, אנחנו קוראים הבעל שם טוב. זה הדור הראשון של החסידות. הדור השני של החסידות זה המגיד. הדור השלישי של החסידות זה תלמידי המגיד. אלימלך מליז'נסק, כל אלה שמעתם, רב שמלקי מניקולסבורג. הדור הרביעי של החסידות זה כבר תלמידי תלמידים. עד הדור הרביעי ועד בכלל, למשל מי זה בדור הזה, זה יכול להיות החוזה מלובלין, שהוא היה תלמיד של רבי אלימלך מליז'נסק, תלמיד של המד. יכול להיות, אני יודע, במקום אחר, יכול להיות, אולי איתב לב מסאטמר, הראשון שהקים את סאטמר, שהוא תלמיד גם כן של אולי החוזה, שהוא תלמיד, לא, זה כבר עוד דור אחד. מי עוד מקביל לחוזה בדור הזה? לא יודע, הדורות מתבלבלים לי בראש, אבל למשל, הבן של המגיד, תלמיד ובן מובהק של המגיד, זה רבי אברהם מלאך, שזה הבן של המגיד. התלמיד שלו הוא מקביל, זה הדור הרביעי, זה מקביל, נגיד, לרבי אלימלך מליז'נסק. הדור החמישי זה החוזה. אתם התבלבלתי, הדור החמישי זה החוזה. יש את הבעל שם טוב, המגיד, תלמידי המגיד, לא.
יש בעל שם טוב, המגיד, תלמידי המגיד, זה רבי אליאל מלך מליז'נסק, ותלמידי התלמידים, זה חוזה מלובלין. זה דור רביעי. זה דור רביעי. עד הדור רביעי הזה ועד בכלל, הייתה חיוניות גדולה מאוד, וחיות גדולה מאוד בעולם החסידות. וגם כל תלמידי המגיד בדור הזה, הם כולם אישויות ממש כרובם, אנשים מאוד מיוחדים. מה השם של המגיד? דובבר. דובבר ממזרץ'. והחסידות המשיכה בהתפשטות. זה היה שם מקובל, נכון? דובבר, כן. דוב הדוב. כן. בזמן תלמידי, בזמן תלמידי המגיד, ואפילו התלמידים שלהם, אז עד הדור הרביעי, שם החסידות הגיעה לשיא התפשטותה. אחרי זה מתחיל כבר הנפילה, והייתה נפילה גדולה מאוד, ניוון גדול מאוד, לא בכל המקומות, אבל כאילו זה נגמר הכוח, וזה הפך להיות משהו אחר. אחרי הדור הזה, פה ושם יש עוד מקומות של חיות גדולה מאוד, ובגדול כאילו נגמר הכוח אחרי הדור הרביעי. צריך להבין למה זה. צריך לדבר על זה, אולי בסדר שנדבר על זה פעם הבאה. מה קרה? צריך להגיד עוד דבר, שבזמן תלמידי המגיד, זאת אומרת, המגיד נפטר ב-1772, בזמן תלמידי המגיד, דור השלישי, יש, מתחיל מלחמת הנגד, הרצינית. זאת אומרת, בזמן הבעל שם טוב הייתה התנגדות גדולה מאוד, כי זה היה דבר חדש, זה היה התנגדות מקומית, שהרבנים, בעיקר האליטה התורנית, אמרו, ווסס-דוס, מה זה? מה זה הדבר הזה? והייתה התנגדות גדולה מאוד. אבל הייתה מקומית. וזה בעצם מה שקרה, שההתנגדות הזאת לא עצרה בכלל את החסידות. זה כאילו עבר מסביבו, אם היה איזה רב אחד שהוא היה רב באיזה מקום והתנגד וזה, התנגד, אבל אתה יודע, מסביבו כולם נהיו חסידים. יש הרבה סיפורים על, נגיד, על ההתנגדות של, היה לרב לוי יצחק מברדיצ'ב, ראש ברזל שם, איך קראו לו, שהרב של ברדיצ'ב היה למדן גדול מאוד, ודריין קופ, זוכר את השם שלו. המתנגד, הוא התנגד עליו אישית, אבל ברדיצ'ב נהייתה חסידי. ולפעמים במקומות מסוימים, בשלבים הראשונים, אז המתנגדים עוד היה להם כוח והיו מעיפים את הרבי, זה התולדות יעקב יוסף, אז הציבור, ועד העיר של הציבור בגיבוי הרב, אחרי שהוא נהיה חוסיד, העיפו אותו, היה צריך ביום שישי לברוח, אתה יודע, זרקו אבנים על הבית שלו, אבל זה היה התנגדויות מקומיות. בגדול, זה לא היה מאורגן וזה לא עצר את המהלך. אחרי שנפטר המגיד, המגיד הפך את זה לתנועה רשמית מסודרת, ולכן אחרי פטירתו של המגיד, או התחיל כבר בזמן, נכנס למלחמה הזאת גדול הדמויות הרבניות של אירופה, הגאון מווילנה. הוא מקביל למגיד, למעשה הוא מקביל גם לבעל שם טוב. גאון המה? גאון מווילנה. הגאון מווילנה נפטר ב-1700... הוא היה חי, הוא נפטר בגיל 1799, בגיל 70 פלוס, לא יודע בדיוק. זאת אומרת, הוא היה חי גם במחצית חייו השנים של הבעל שם טוב, לא במחצית הסודית, במחצית הגלויה של חיי הבעל שם טוב, וודאי בזמן המגיד, רק הוא שמע את זה כשמועה רחוקה. בזמן המגיד, שזה כבר לא היה שמורה רחוקה, אבל התלבטו מה לעשות, אבל אחרי פטירתו של המגיד, לא בלי קשר לפטירה, אז הגאון מווילנה ראה, הוא באמת קיווה בהתחלה שהדבר הזה יעצור מעצמו. אבל אחרי, הוא חשב שזה שטויות כזה, זה משהו מקומי. אבל אחרי שהוא ראה שזה נהיה תנועה מסודרת, אז הוא הטיל את כל כובד משקלו נגד תנועת החסידות. עכשיו, כובד משקלו היה גדול מאוד. זה מוזר איך כזה גאון עולם עושה דברים כאלה. תראה, הוא ראה, זה לא רק שהוא היה גאון עולם, הוא היה נחשב גאון וצדיק. זה לא רק היה למדן, גם היה חסיד. הגאון מווילנה, חסיד לא של הבעל שם טוב, חסיד. הגאון מווילנה, היו קוראים לו הרב החסיד בזמן חיותו. הוא היה יהודי פרוש,
יהודי שאתה יודע היה יושן מעט, אוכל מעט, כולו מנותק מהעולם הזה, היה לו בחינה של רוח הקודש, היה מקובל גדול מאוד, ממש בשליטה עצומה בקבלה. זה לא איזה למדן רגיל במובן שרק אחד, וכמובן היה למדן בסדר גודל של כמו הראשונים, יש אומרים כמו האמוראים, היה דמות מיוחדת במינה, ממש מיוחדת בשכמו ומעלה מכל דמות אחרת בעולם הרבני במשך מאות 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 של שנים. והוא ראה נחרד ממה שהוא ראה בעולם החסידי, במיוחד שהתארגן כתנועה, הבין שזה דבר שחותר תחת יסודות התורה, ומסיבה מאוד פשוטה, כי הוא יצא מתוך הסתכלות שתורה, הכל מתחיל מתורה, זה יסוד, לימוד התורה זה יסוד לכל דבר. יש תפיסה שלמה שאחרי זה תלמידו, רב חיים מוולוז'ין, כתב על זה ספר שלהם, נקרא נפש החיים, ספר מאוד מאוד חשוב. והבעל שם טוב בעצם בגדול אמר שוודאי שתורה זה חשוב, אבל העיקר זה תפילה. אבל הם היו למדנים גדולים, כל תלמידי, נכון, אבל זה לא היה הדבר העיקרי שדיברו. היו למדנים, אבל לא היה הדבר העיקרי שעמדו. דיברו על קרבה לקדוש ברוך הוא. והגומי ולה יזדעזע מזה. הוא גם ראה בזה בעצם עם העניין הזה של כל אדם, קודם כל מה פתאום כל אדם יכול להתקרב להשם, אז לא כל ה... לא כל מי שרוצה יכול לפרוץ פנימה לקודש. מה נשאר מזה? אם היה שומע מרבי נחמן היה אומר הוא היה חוטף שבץ במקום. נכון, לא יודע מה חוטף שבץ, אבל ודאי הוא שמע דברים כאלו דומים, ושבץ הוא לא חטף, אבל חרם הוא הכריז. ובאמת הוא אסף את רבני וילנה. הוא לא ידע מרבנו, כי הוא חי בחופף. הוא חי בתקופה חופפת, כן. לא חופפת. לא חופפת. כן, נכון. הוא היה מפורסם על זה. כן, אבל רבנו מפורסם באוקראינה, זה רחוק מאוד. ולא רק באוקראינה, רבנו לא היה באומן, היה במדוודבקה, בצד שני של אוקראינה. לא הגיע, לא יודע אם הוא לא מגיב ספציפית לזה. יכול להיות שהוא שמע, יכול להיות שהוא היה חסידויות הרבה יותר קרובות אליו בזמנו, כבר הייתה חסידות בליטא עצמה. הייתה חסידות במערב וצפון פולין, זה קרוב מאוד לליטא. אז זה ודאי הוא הכיר יותר טוב. והוא יצא, הוא באמת יצא, יש לא, מנסה. יצא בגלוי אז מול אבא. הוא יצא בגלוי למי שהיה הכי קרוב אליו מבחינת מיקום, זה חב"ד. שזה היה חב"ד. לא, אבל חב"ד זה דור שלישי כבר. כן. הוא עיקר התעמת עם הדור הזה, תלמידי המגיד, כי עיקר החרם שהוא הכריז זה בדיוק בשנה שמנחם מנדל ויטבסק עלה ארצה, יצא החרם הראשון. זה היה חרם מאוד קשה, חרם מאוד קשה, והוא הטיל נגד זה. הוא למעשה אסף מסביבו, מה? 777? כן, הוא אסף מסביבו את כל קודם כל את כל הממסד הרבני בווילנה, בליטא. אבל לא רק זה, הוא כאילו נתן חיים לכל אותם רבנים וראשי ישיבות שהיו מפוזרים, עכשיו זה כבר מאחורי קווי האויב. זאת אומרת, כמו שאמרתי, בכל מקום היו רבנים וראשי ישיבות בערים הגדולות, באזורים שהחסידות כבר שטפה אותה, אבל הרבנים נשארו עם ההתנגדות שלהם, רק הם היו מקומיים. אבל הגאון מווילנה נתן לזה חיות, ונתן לזה עוצמה, ונתן לזה הצדקה אידיאולוגית. והייתה קרב מאוד מאוד קשה, ממש כולל מסירות, כולל לשלטונות, כולל ממש, הוא הרגיש שהיהדות הנאמנה היא נמצאת, נדחקה לפינה והיא מאוימת על ידי כוחות הטומאה, כך הוא ראה את זה. והמלחמה הזאת ארכה בערך 30 שנה, ובסוף... גם החפטר הזאת. מה? גם החפטר הזאת.
גם קצת אחרי פטירתו, בעיקר עד פטירתו, זאת אומרת מ-1777 עד הוא נפטר ב-1799, בעיקר ב-20 ומשהו שנים האלו, קצת גם אחרי זה המשיך, אבל למעשה במידה מסוימת הוא אפשר לומר שהוא הפסיד בקרב במלחמה הזאת, כי הכוח של החסידות הייתה חזקה מדי, ומה שכן, הוא הצליח לנפנף אותם החוצה מליטה, ובאמת דחק אותם מעבר לגבול. גם חב"ד, שבגלגולים הראשונים שלו הייתה חסידות ליטאית, נדחקה משם והעבירה את לברה ללובביץ', זה רוסיה לבנה, זה אזור אחר, וגם קרלין, שזה במידה מסוימת על הגבול של ליטא פולין, אבל החסידים שלה כבר לא היו בליטא. זאת אומרת, זה כן הגאון מווילנה הצליח לנפנף אותם החוצה מליטא, וליטא נשארה אזור לא חסידי, למרות שפה ושם היו שטיבלך קטנים, היה כך פה איזה כמה אנשים, שם איזה כמה אנשים. דבר שני, הוא כמובן, אני לא יודע אם זה בגללו, יכול להיות שזה הייתה השפעה מסוימת, שבאזורים אחרים שהם היו אזורים יותר קרובים לליטא מבחינת השפעה תרבותית, זה צפון הונגריה, זה חלקים מבוהמיה, זה גם כן נשארו צ'כיה, זה גם כן נשארו אזורים לא חסידיים, בעיקר בכוח, אני חושב, ההתנגדות שהגאון מווילנה העביר את זה. גם יש טוענים, וזה ודאי נכון על חלק מהחסידויות, שהוא השפיע במאבק שלו, הוא השפיע עליהם, שחלק מהטענות שלו התקבלו. זאת אומרת שוודאי מקום של לימוד התורה בחלק מהחסידויות זה מושפע מהטענות העיקריות של הגאון מווילנה, שלא לומדים תורה. ולמשל רבי אברהם קל מקלסק, שהוא היה גם מגדולי תלמידי המגיד, שהוא היה כמעט הכי קיצוני בדרך החדשה, הבנת הדרך החדשה, שהוא אמר שלא ללמוד תורה בכלל, שלימוד תורה היום זה מי שלומד תורה אז נאחז בזה, זה כאילו נחזו בזה החיצוניים, אז מי שלומד תורה היום זה נהיה סם מוות, היה לו שיטה כזאת, אתה יודע, אתה שומע את זה, זה פלא גדול, אבל זה כזה רק, טוב, יש היום את זה, אפשר לשמוע אותה גם בברסלב, יש אנשים שמדברים ככה, לא עלינו, אבל הוא היה בעיקר זה תפילה, מדבר עם השם וצעקות ועבודה את הנפש מטורפות כאלו, אבל זה לא, זה נקטע, כאילו התביישו בו, אני לא יודע, זה התביישו בו, אבל חסידי קלק, והיה לו הרבה חסידים בזמן שלו, אז נכון, הוא הלך לארץ ישראל, אבל חסידים שלו, חלק מהחסידים שלו נשארו, חלק הלכו איתו, אבל המהלך הזה נקטע. יש שרוצים לומר שבגלל שבאמת זה היה כל כך קיצוני, שההתנגדות של הגאון, בעצם אנשים קלטו שעם כל זה שבגדול הוא לא צדק, אבל יש דברים שהוא כן צדק, זה לא יכול להיות בלי לימוד תורה, לא, אין לאדם שום קיום ושום חיות. ולכן חלק מהביטויים היותר קיצוניים, יש שטוענים ככה, לא עיקו שורש גם בגלל ההתנגדות של הגאון. בכל מקרה, ודאי שבגדול המאבק של הגאון לא הצליח, חוץ מכמו שאמרתי בליטה המקומית, ובגדול החסידות התפשטה ובאמת גמרה, אפשר לומר, את כיבוש העולם היהודי של מזרח אירופה עד סוף תקופתו של תלמידי המגיד, הדור הרביעי. אלא, וזה כבר נדבר על זה קצת פעם הבאה, כמו שאמרתי, ההצלחה הזאת שהצליחה, החסידות הלא זה מהפכה בתפיסת עולם. וכמו הרבה מהפכות, ברגע שהצליחה, היא בעצם כבר נכשלה. ואז התחילה הנסיגה והנפילה, נדבר על זה בעזרת השם שבוע הבא. צריך לדבר יותר לאט. דבר לאט. צריך לכתוב יותר מהר. רוצה לראות אם יש פה מישהו שרוצה לעשות אחד על אחד, נראה אם יש דבר כזה בכלל. תחרות. אחד אני אף, עכשיו. מפתוחות?